בבארי הרגשתי את שני הילדים. אני גם ניצול השואה מצד ימין, שנפגש עם ניצול השואה בבארי, זאת הייתה שואה. חילצו אותנו ברבע ל-12 בלילה, הגענו לדיוויד, מלון דיוויד בים המלח, ואני יושב, ואני רואה זוג דתי, האישה דתייה, הבעל דתי, ויושבת על ידה אישה גרושה, וכל הזמן מספרת להם, ומראה להם בטלפון, והם כל הזמן מקשיבים לה. הם לא שואלים שאלות, אם את מאמינה ככה. ממש הם לקחו לעצמם תפקיד לעזור לה לפחוק את החוויות שלה בלי שום חשבון. זה מרגש אותי עד מוות. איך ציבור דתי מכל הגוונים, עם דעה כזאת ועם דעה אחרת, הוכיח לי שכל השנאה שיצרו מלמעלה, זאת הייתה שנאה מכוונת להפריד, לשסע את מישהו נגד מישהו אחר. במציאות זה לא קיים, זה בעצם היה.